גורות הקסם, סיפורן המופלא של דני ומילי, גורות השועל בקוטב הצפוני. מאת אבא. אי שם, בקוטב הצפוני, הרחק מכל יישוב ומכל אדם, בעמק קסום ומדהים ביופיו, עשיר בעופות וחיות בר, מלא במשפחות דובי גריזלי גדולים וחזקים, להקות של איילים קוראים ענקיים, ועוד מגוון חיות בר מרהיבות. שם, בעמק הקסום, ליד הנחל, מתגוררת משפחת השועלים הארקטים. אמא שועלה, אבא שועל, וגורות הקסם הקטנות, דני ומילי. מילי ודני הן גורות מאוד חכמות וסקרניות. כמעט כל פרח וכל חרק מעוררים בהן סקרנות רבה. אפילו עכברים ומחרסמים אחרים שהן פוגשות תמיד מצחיקים אותן. ככל שהן גדלו, כך הן העיזו בכל פעם להתרחק עוד קצת מהבית ולצאת למסעות קטנים. פעם אחת, הן הגיעו לבד עד לנחל מבלי להגיד לאמא ואבא. איתם לבן ראש שראה אותן, הסתכל עליהן מגדת הנחל, ואז אמר להן, למה גורות כל כך קטנות נמצאות כאן לבד? תחזרו הביתה שלא יבלע אתכן דג סלמון. הן לרגע קצר נבהלו ודמיינו דג סלמון ענקי ששוחה על המים ובולע דברים. ואז מילי הסתכלה עליי איתם ומלמלה לדני בשקט, הוא בטח סתם אומר, כי הוא בעצמו מפחד שנאכל לו את כל הדגים. הייתה מתעופף למעלה כדי לתצפת על הדגים ששוחים, וצעק לעברן, ותשאירו לי את הדגים, זה האוכל שלי! דני נקראה מצחוק ואמרה למילי שהיא צודקת, באמת הייתם סתם מקשקש, הוא רק רוצה לשמור את הדגים לעצמו. אבל תוך כדי הצחוק, שתיהן הבחינו ביצור ענקי ומפחיד שהתבונן בהן. זה היה יצור שהן לא ראו מעולם. ופתאום טרח דג סלמון, שפתאום לא נראה כל כך ענקי, זינק מהמים, והיצור הענק תפס אותו בפה ובביס אחד בלע אותו. ומיד חזר להסתכל עליהן במבט טוב הקוטב שלו. בתוך שנייה שתיהן קפצו החוצה מהמים ורצו הכי מהר שהן יכולות לכיוון הבית. הן הגיעו הביתה לאמא, ומיד שוב הרגישו קטנטנות, בזמן שאמא הוציאה מהן פרחים ולכלוכים שנדבקו עליהן בדרך. במשך תקופה הן לא הלכו לנחל, אבל בלילות שתיהן היו חולמות עליו. הן המשיכו במסעותיהן הקצרים בסביבת הבית שלהן, ובכל יום פגשו יצורים מיוחדים שהן לא העלו על הדעת שבכלל קיימים. יום אחד הן נתקלו בעדר של כבש השלג. הן היו המומות מהגודל והעוצמה של הקרניים שלהם. ביום אחר הן פגשו משפחת מרמיתות מבועלות שברחו לתוך המחילות שלהן בהיסטריה, איך שהן הבחינו בדני ומילי. בוקר קסום אחד, הן ראו שאמא ואבא מלקלקים גור קטן ומתוק שאמא הגיבורה המליטה במהלך הלילה. פשוט הן ישנו כמו גורות ולא שמעו כלום. רק אז הן הבינו שהבטן שהייתה לאמא זה לא בגלל ארנבוני השלג שהיא אוכלת. פשוט היה לה גור בבטן כל הזמן הזה. הן מאוד השתדלו לעזור לאמא ולהשגיח במקומה על הגור הקטן, כדי שאמא תוכל קצת לנוח. הן החליטו לקרוא לו שמנצי, כי הוא כל הזמן רצה לאכול. אחרי תקופה ארוכה, כשהן היו כבר קצת יותר גדולות, הן החליטו לצאת לבדן לחקור שוב את הנחל. דני הייתה המומה מהמראות המדהימים שראתה שם. ברווז מסוג ברכייה נח לו במים, וסביבו פריחה מטריפה, בוורוד וצהוב. מילי הייתה מאופנתת, וקלטה כמה שדברים נראים שונה כשנמצאים בתוך הנחל, לעומת כשמסתכלים עליו ממעלה המדרון. וממש לידה, שט לו בנחת ברווז מתוק ומיוחד ביופיו, עם מקור שחור. פתאום, הן שמעו רעש מתקרב מהמים. זה היה צליל עוצמתי של משהו גדול, גדול מאוד. מה זה הדבר הזה? שאלה מילי. היא צעקה והברווזים עפו מבעלה. להקת לוויתני אורקה, לחשה דני. היא הייתה המומה ממה שהיא רואה. וואו! שתיהן יחד צעקו בהתלהבות כשאחת הלוויתנות הענקיות קפצה מעל המים עם חיוך מלא שיניים. הן פשוט עמדו שם שתיהן, מתבוננות במחזה הכי מרהיב שהן אי פעם ראו. יצור כל כך ענק ששוחה מהר כל כך וקופץ גבוה כל כך באוויר, זה לא הגיוני.
להקת האורקה המשיכה בדרכה הקסומה לעבר האוקיינוס. ודני ומילי קיבלו דחף אז גם כן לצלול עמוק לתוך המים ולראות מה קורה שם ממבט הלוויתן. הן צללו פנימה יחד במים הקרים. הן כבר התרגלו טיפה על הקור לפני כן. בתוך המים היה להן קשה לראות באופן צלול כפי שהן רואות מחוץ למים. כשעלו טיפה עם העיניים חצי בתוך המים וחצי מחוץ למים, הן קלטו יצור מטורף. לוויתן חד קרן ששהה ממש לידן. הן זינקו מהמים מהר והוא צלל מהר ונעלם. מה זה היה הדבר הזה? שאלה דני. ותוך כדי שהיא שואלת, שתיהן קולטות בתדהמה עוד מחזה בלתי נתפס. מה קורה פה? לאן הגענו? בפיצול הנחל, שהיה ממש צמוד אליהן, להקת נבטנים עצומים בגודלם מתבוננים בדני ומילי בסקרנות. נראה שגם עבורם השואלות הקטנות הן מראה קסום. אחת הנבטניות התקרבה טיפה לגורות ושאלה אותן, אתן בטוחות שאתן במקום הנכון? דני ומילי חייכו אליה חיוך מבויש, ובאמת לא ידעו לענות על השאלה. וכך, בכל כמה רגעים, הן נופתעו מכמות חיות הבר המיוחדות והמדהימות שמגיעות לנחל, רובן כדי למצוא אוכל במים. להקת איילי צפון התקרבה אליהם. הגורות לא פחדו, ושאלו, למה אתם במים? מה אתם אוכלים פה? והאייל הגדול ענה, אנחנו רק חוצים לצד השני. מה תהיה החיה הבאה שנפגוש פה? תהתה מילי. ולפני שסיימה עם המחשבה הסקרנית הזו, הגיעה לנחיתה ממש לידן אוח השלג הלבן והענקי, עם ציפורני רגליים ארוכות וחזקות, שיכולות להרים באוויר אפילו גורה של שואלת שלג. האוח הענקי התיישב ואמר להם, גורות נחמדות, מי הנחל הם לא מקום לגורות שואלים. למיטב ניסיוני, שואלים לא עוסקים בשחייה. אולי תטפסו בהר במקום. דני ומילי הרגישו מוצפות מהחוויות המדהימות וממגוון החיות אותן הן פגשו בנחל. וגם קצת הרגישו שאולי זה לא ממש המקום עבור שתי גורות שואל, בעיקר כי כולם שאלו אותן, למה אתן פה? אז מבלי לדבר, הן החליטו להתחיל לזוז משם הלאה. הן יצאו מהנחל והסתכלו לעבר ראש ההר. בתור שואלות ממשפחת הכלביים, בשבילן הטיפוס במעלה ההר הוא קלי קלות. חמוס שלגים זריז במיוחד שרץ לידן צעק להן, הלו, תגידו, אתם תאומות, אתן נראות בול אותו דבר, ונעלם בין הפרחים. וואי, איזה יצור, הן חשבו לעצמן. די מהר במהלך הטיפוס הן כבר היו רחוקות מהנחל, והגיעו לגובה שהיו בו כתמים של שלג שעדיין לא נמס מהחורף שחלף. פתאום, אוי, לא, מילי, תעצרי מיד, לחשה דני. ואז, מבין הפרחים הוורודים, נגלה אליהן פרצופה של זאבה לבנה וגדולה, בעלת שיניים ארוכות וחדות שהתבוננה בהן במבט חודר. ממש מאחוריה עמדו והתבוננו בהן כל הלהקה שלה. הזאבה הגדולה התקרבה לדני ומילי ואמרה באדיבות, אני רואה שהתרחקתם מהמאורה שלכם, כי פה אין שואלים, יש פה זאבים, כדאי שתחזרו הביתה. דני ומילי צעקו לה, טוב, בטח, ביי, ורצו בשיא המהירות במעלה ההר, עד שהגיעו למצוק עם נוף מדהים. הן קפצו ושיחקו בהתלהבות על המצוק. הן היו נרגשות מאוד מכל האירועים שהן עברו היום, והרגישו שהגיעו לשיא היום עם הנוף המטריף הזה. זוג ציפורי פאפין שהקן שלהן היה שם ממש ליד, הסתכלו על הגורות וקצת חששו מהן, שמא הן באו לאכול את הביצים שבקן. פתאום פאפין אחד שהיה קצת מתחתיהן בהר, קפץ בבעלה ממקומו ואף במהירות. נראה שהוא נבהל ממשהו וברח. זה הלינקס! שתיהן בבת אחת קפאו במקום ולא זזו, תוך שהן מסתכלות טוב טוב על כל צעד שהלינקס עושה. פתאום הלינקס חשף את שיניו ועשה קולות קצת מוזרים, שנשמעו להן כמו קולות של מישהו שמנסה להפחיד מישהו. את מי הוא מנסה להפחיד? האמת שהן פתאום קצת פחדו,
ואז הן קלטו שהלינקס לא מנסה להפחיד אותן, אלא את נמרת השלג המלכותית. הן לא האמינו שהן נתקעו שם בין שני חתולי העל האלה. הנמרה התקדמה, ואיתה גור נמרי שלג קטן ומתוק. הלינקס ברח משם מיד, ומילי ודני היו מאופנתות מהיופי, וגם הרגישו שהנמרה לא תעשה להם כלום. האיתם גם היה שם. הוא התעופף קרוב אל הגורות ואמר להן, יאללה, זה הזמן לזוז בחזרה הביתה, גורות. ולמרות שהן לא שואלות אותו, הן חשבו שהוא צודק. אז הן החלו בריצה לכיוון הבית במורד ההר, ובדרך חלפו על עוד חיות ענקיות ומדהימות שחיות בעמק. כבשי המושק העצומים עמדו שם והתבוננו בהן רצות. דובת קוטב ענקית והגור המתוק שלה גם הרימו את הראש למראה הגורות הקטנות שרצות במהירות במורד ההר. איך שהתקרבו הביתה, הצטרף אליהן בריצה שמנצי, אחיין הקטן, שבדיוק הסתובב מחוץ למאורה וחיפש חרקים ופרפרים לקפוץ ולשחק איתם. כשהגיעו, אמא ואבא קצת היו מודאגים, כי לא ידעו איפה הן, אז הם טיפה כעסו עליהן. הגורות כבר היו עייפות, ותוך כדי שהן סיפרו על ההרפתקה המדהימה שעברו, הן נרדמו. שמנצי הקטן גדל במהרה, והחל להצטרף לאחיותיו למסעותיהן הקסומים. בפעם הראשונה שהן לקחו אותו לנחל, הוא היה מופתע ונלהב ממה שהם ראו שם. וגם הן התלהבו מהיופי והחיות בנחל, כמעט כאילו זו הייתה הפעם הראשונה. מה נשמע, חבר'ה? כשהם הסתובבו שלושתם יחד, הם הרגישו בבית, לא משנה איפה הם היו.